הסיפור היומי, רב אברום, עם השמחה הגדולה, בבקשה. פעם בא למשגיח, רב חצק לוינשטיין, בא אליו איזה תלמיד, אמר למשגיח, אני עובד על איזה מידה, ואני מרגיש שאני, יש לי עוד הרבה הרבה מה לעבוד, ואני לא מצליח להתקדם כל כך. מה עושים? שאל אותה המשגיח, אומר לי, בחור יקר, בן כמה אתה? אמר, בן 18. וכמה נראה לך, כמה אדם חי בערך? 70, 80 שנה, אומר לו אותו בחור. נו, אז הרבוי שלום ברא בן אדם שיחי 70, 80 שנה, ואתה חושב שב-18 שנה אפשר כבר להשלים את הכל? וואי, אפשר וואי. לתקן את כל מה שצריך? לא עליך, אני לא יכול לגמור. אבל אתה יכול למתא ממנו, אתה תמשיך לעבוד, יש לך בזמן השם עוד הרבה זמן לתקן את מה שצריך. אפשר כוח, תודה רבה. יום נפלא.